אהלן, שלום לכולם, מה שלומכם? כאן ליאור קבליס. בסרטון הקרוב אני רוצה להראות לכם איזשהו טריק שעוזר לי מאוד בכתיבה של פרקשנים וחלקים ריתמים בטרק בעזרת הגריין דילי של אבלטון. אז בואו ניגש לעניין. בערוצים האדומים יש לי פה קיק וקלאפ, בערוץ הירוק יש לי איזשהו בייסליין, ובערוץ הכתום, שזה הערוץ שעליו אנחנו נעבוד היום, יש לי פרקשנים שזרקתי לתוך דראם רק וכתבתי אותם בצורה מאוד פשוטה בצורה הבאה. עכשיו זה נשמע נחמד, אבל זה עדיין לא מה שאני מחפש, אז אני אכניס לכאן אפקט בשם Grain Delay. וכל הקסם פה זה להתחיל לחקור ולשחק בכל מיני פרמטרים שיש באפקט הזה, כדי לקבל כל מיני תוצאות שונות של גרובים. בואו נראה לאן אפשר להגיע. בואו נוסיף את הקיק והקלאפ. עכשיו מה שנחמד פה זה שאתם תמיד יכולים לגשת לגריין דילי ולשנות בתוכו עוד פרמטרים ולקבל כל מיני גרובים שונים וסאונדים שונים ולהוציא מהכתיבת פרקשנים שלכם קצת יותר. אני מאוד מקווה שהטריק הזה יעזור גם לכם בטרקים שלכם ובמוזיקה שלכם. במידה ויש לכם איזה שהם שאלות, אתם מוזמנים לשלוח לי הודעה או פה בתגובות או בהודעה פרטית. וזהו, שיהיה לכם המשך שבוע נעים. להתראות.